מועדון הפועל כפר סבא טניס שולחן הוקם לפני כ-30 שנה. ההתקדמות הייתה מטאורית, והיינו מדורגים בין 3 האגודות הטובות ביותר בישראל מבחינת הישגים של הנוער, והצגנו את כפר סבא במשך שנים רבות, והגענו להישגים בלתי רגילים, כולל שחקני נבחרות, גם בנים וגם בנות. אני באתי לחוג הזה בגלל שיש לי המון חברים. אני נהנה, אני אוהב לשחק פינג פונג. בגלל שרציתי לעבור לפינג פונג, בגלל שזה ספורט וזה בריא, ובגלל שיהיה חברים. יאללה, תמשיך יאן. הפעילות במועדון מחולקת לחלק הישגי, תחרותי הישגי, ולכאלה שמשחקים בשביל הכיף שלהם. אנחנו פועלים היום בשני מוקדים, גם באולם פה באולפנית הראל, וגם בשכונה הירוקה בבית ספר רחל המשוררת. המשחק הזה, הייחוד שלו זה שהוא מפתח תכונות גם גופניות וגם תכונות אופי, זריזות, מהירות, ריכוז, קואורדינציה, והדבר הזה הוא מוסיף להם גם לביטחון העצמי שלהם. כשהייתי קטן בארגנטינה, הייתי מסתכל על אמא שלי משחקת, היא בשנת 42, 43 ו-44 הייתה מספר 2 באליפות ארגנטינה. כנראה ירשתי את זה, את האהבה למשחק הזה ממנה. שיחקתי שהייתי צעיר מאוד, ומאז יותר מ-40 שנה לא שיחקתי עד שגיליתי את המקום הזה, ואפשר להגיד שמצאתי את הספורט שילווה אותי עד הימים האחרונים, עד שאני כבר לא יוכל לזוז. והמשחק שאני בגלל סיבה כלשהי לא יכול לבוא אפילו פעם אחד, אני כבר מתגעגע. זה ממש הפך להיות חלק ממני. ואני נהנה מכל רגע. ו-45 שנה לא שיחקתי פעיל. היום אנחנו כמה שנים פה וממש נהנים. זה ספורט, במיוחד לגיל שלנו, הוא ספורט נהדר. אתה צריך לקבל החלטה מהירה, תוך שניות, לאן הכדור יגיע ולפעול בהתאם. אגב, אני גם לומד ספרדית תוך כדי משחק. בעיקר קללות. אני התחלתי לשחק טניס שולחן בגיל 11 בקיבוץ מעיין צבי. לא היה לנו מאמן, אבל זה לא הפריע לנו לשחק. ועל שולחן אחד שכל ילדי ואנשי הקיבוץ שיחקו טניס שולחן, אנחנו הגענו עד שהיינו בין המועדונים הטובים ביותר בישראל. ב-1963 השתתפתי באליפות העולם בטניס שולחן עם מדינת ישראל. לצד העיסוק בטניס שולחן, הייתי גם שחקן כדורגל מגיל 17. אני השוער הראשון בהיסטוריה של מדינת ישראל שקיבל ציון 10 על ידי כל העיתונים שכתבו באותו סוף שבוע, אם זה ידיעות אחרונות, מעריב וחדשות הספורט. WhatsApp чисто в феврале. Да, то есть я уже нахожусь здесь практически полгода. Уним сапл хацишена баарец, וקיבלו אותו פה מצוין, והוא תמיד מרגיש ידידותיות של כל אחד, ובמיוחד של יואל שוהם,
וכל פעם שהוא מגיע לפה הוא מאוד מאוד שמח ומרוצה, ובשבילו זה ממש הזדמנות מאוד טובה גם לשחק וגם ללמד את אחרים. הוא ניסה בחודשים הראשונים ללמוד עברית כמובן, אבל זה עדיין זה לא מספיק. לכן השפת הגוף ושפת הג'סטות, זה דבר הכי מובן שיש. אנחנו הגענו בשיא של העלייה הגדולה מבית המועצות. האווירה שהייתה אז, שכמעט לכל אחד היו אדפטרים ואנשים שרצו לעזור, אז אנחנו הפכנו להיות אדפטרים לאלה שבאים עכשיו. זה הכל. למדתי פסיכולוגיה ולמדתי אומנות. בשנים האחרונות של העבודה שלי בבית דור שבכפר סבא, שם טיפלתי באנשים שנפגעו בבריאותם כתוצאה מלחץ נפשי. ואז כנראה ההוא מלמעלה אמר לי, אתה מדבר יפה עם האנשים, בוא נראה אותך מתמודד. אובחנתי כחולה פרקינסון. הייתי בקשר עם יואל, אמרתי לו, הוא אמר לי, תבוא לשחק, תבוא להתאמן. אמרתי לו, אבל אני עם פרקינסון. הוא אמר לי, תבוא, בכל זאת תבוא. ובאתי. ולהפתעתי, כשאני משחק, כאילו אין לי פרקינסון. אני משחק עדיין טוב למדי, ויש פה חבורה נפלאה של אנשים שתענוג להתאמן איתם. ואני חושב שזה אחד מהדברים שעוזרים לי להתמודד עם הפרקינסון. זה שומר אותי ערני, זה שומר אותי עם תגובות רפלקסיביות מצוינות, וטוב לי. צריך להגיב מהר מאוד על שינויי כיוון של הכדור, על סוג המכה, וכל זה דורש היערכות מהירה מאוד במוח, וזה עזר לי מאוד בחיים מעבר לטניס שולחן. התגובות המהירות האלה, זה הציל אותי לפחות פעם או פעמיים מאסון. מכיוון שאנחנו מאפשרים לכל אחד לבוא ולהשתתף בתחרויות וכמובן באימונים, אז אני יכול לתת את פזית רובנס כדוגמה. זאת בחורה בעלת צרכים מיוחדים שכבר משתתפת גם בתחרויות כבר למעלה מ-12 שנה. פזית נולדה עם תסמונת דאון בקיבוץ גרופית שבערבה. משלבים מוקדמים של חייה הבנו שתחום הספורט הוא מאוד מאוד חשוב, ומגיל 14 התחילה לשחק טניס שולחן. המאמן שלה הוא יואל שואם, האחד והיחיד. הוא מתייחס לפזית כאילו אחת השחקניות הרגילות. הוא גוער בה, הוא נוזף בה, הוא מעניש אותה. בתחרויות מצטבר לחץ מאוד גדול, שעות ארוכות אנחנו יושבים באולם, היא שמה את האוזניות ושומעת את כל הזמרים שהיא מעריצה, וזה נותן לה רוגע ותחושה שזה מחזק אותה, ואז כשמגיע הזמן שלה היא באה הכי טוב שאפשר. איזה זמרים? אייל גולן. ומה עם יהודה פוליקר? גם. ואולי גם דוד דאור אפשר לדבר, נכון? גם. הייתה המון התנגדות לשחק מול שאר הילדים שהיו שם בקבוצה, ולאט לאט בעקביות והתמדה ונחישות, גם של יואל וגם שלנו כמלווים של פזית, פזית הגיעה הישגים גבוהים ולשילוב מדהים שלה עם הקבוצה. היא רואה את עצמה כחלק בלתי נפרד מהקבוצה של פועל כפר סבא. היא גאה להיות חלק מהם. מדברים הרבה על שילוב, על קבלת השונה, ובקבוצה הזאת הדבר הזה הוא פשוט מובן מאליו. היא מגיעה לשם, מחליקה כיפים עם כולם.
הן משחקת נגד כולם ללא שום מורא ופחד. הם מקבלים אותה, פשוט לראות את האהבה שהם מקבלים אותה כשהיא מגיעה לאימון. ובאמת המקום של עיריית כפר סבא גם, הנהלת העירייה, ראש העירייה, כל הזמן מפרגנים לה בצורה שאנחנו פשוט מתרגשים מזה כל פעם מחדש, ואין הרבה מקומות כאלה בארץ. תודה. יש לה איזה סכין בין השיניים כשהיא משחקת. בנצוץ בעיניים. היא אוהבת לנצח. אליזה ואני מאוד גאים, ובעיקר באמת במשפחה שלנו שהיא מחבקת אותה, האחים והאחיות שלה שהם מדהימים. וכמובן ההתרגשות כשהיא זוכה באיזושהי מדליה, זה כבוד גדול. רק לשחק פינג פונג פינג פונג כל היום רק לשחק פינג פונג פינג פונג ובמוחי כדור חודר ומהדהד ומתגלגל אל כוח הלב מטשטש את הכאב רק לשחק פינג פונג פינג פונג כך שוכח את הכל פינג פונג פינג פונג כשהפצע עוד כואב אני חוברת אני זורק מתוך הלב מטשטש את הכאב